ה-CTO שלנו עובד עם ה-COO ועם כל האנשי UI ו-UX. בוא ספר, קוראים לך, מה אתה עושה? אורי סגל, מנכ"ל למיוגו, Music on the Go, זו אפליקציה רשת חברתית מוזיקלית. Making Music Social Again on Mobile. אתה מגיע בבוקר, שותה קפה ועושה מה? אז ככה, אז ה-CTO שלנו עובד עם ה-COO ועם כל האנשי UI ו-UX כדי לנסות לגרום שה-IP והאלגוריתם יעבוד בין הספקים השונים. ולכן ה-CTO יש אחריות מאוד גדולה מול המתכנתים. רגע, אתם מתעסקים במוזיקה, אז מתי יוצא אלבום? אנחנו לא מבינים לגמרי מה אתם מנהלים, אבל אנחנו יודעים איזה רכב מתאים לכם. סביבת הנהג היוקרתית אליה אתם רגילים, רק מעוצבת ומרגשת יותר, באותה חוויית נהיגה, איכותית ושקטה, אבל עם טוויסט ספורטיבי. מזדה 6 החדשה, כי המנהלים של היום זה לא המנהלים של פעם. אז איפה אתם מופיעים? לא הבנתי. איזה מופיעים? מי מופיע? לא הבנת מילה מה שאמרתי.